שי קטן לחפירה הגיעני, חמימות נשבה עליי, ולפתע ליבי נקפני, כי זכרתי בית הוריי. על השי מצאתי כתובת, והיה כתוב שם כך, אם לאורי או למורי, אם לעמוס היינו הך. איני אורי, לא מורי, לא עמוס, אך אשמח מאוד לשי, ואוכל להגיד בהם צדק, כי הינו חביב עליי. ועד השי תודה קבלינה, ואוכל לומר לך רק כך, אם מטרינה או התנינה, אם שושנה היינו הך. כדי לחוג את שמחת ניצחוננו, פגישתנו הכרחית, נתראה במהרה בימינו, אך מתי לא אוכל להגיד, והיכן אראה את פנייך, זה עניין של מה בכך, אם בגדרה או בחדרה, אם במטולה היינו הך, אם בגדרה או בחדרה, אם במטולה